בסוף בקצה, זה לא משנה לי אם תקנה אצלי או תקנה אצל מישהו אחר. נכנסת אליי, אני רוצה שתצא ממני שקיבלת שירות, קיבלת תשובות לשאלות שלך, קיבלת הסבר על מה שאתה הולך לקנות, אם תחליט לרכוש באהבה, אם תחליט שלא ותלך למקום אחר באהבה. אני בסוף בגישה מאוד מאוד ברורה עם החיים שלי. מה שנכתב לי בראש השנה שלי, מה שלא נכתב הוא לא שלי. כן. בסדר? ולכן אני פה, מה שנקרא, נותן שירות לכולם, באופן שווה, בצורה אישית, הכי מעמיקה שיש. ואנשים מעריכים את זה, יש אנשים שלאורך השנים גם שלחו לי הודעה, תודה רבה על השירות, תודה רבה על ההסברים, החלטתי לרכוש במקום אחר כי סיבה מסוימת, אבל את השירות שנתת לי אני לא אשכח. מבחינתי, זה הדבר אולי הכי טוב שיכול להיות. וגם לא מעט פעמים אותם לקוחות ששלחו את ההודעות האלה, הגיעו חברים שלהם דרכם אליי בסוף. בסדר? אז אני לא נכנס לשיקולים האישיים של כל אחד בסוף אם הוא קנה אצלי, לא קנה אצלי ולמה, אבל התחושה שהוא יצא ממני זה האישיו.